לבקשת הקהל, הנה שוב מתכון החומוס שלי. משרים גרגירים ללילה, אני מעדיף להשרות ל-36 שעות עם מחלפת מים כל 12 שעות. מרתיחים בסיר לחץ, שנייה לפני סגירת הסיר מוציאים את הקצף. בדרך כלל הבישול לוקח כשעה, שעה ורבע. על כל כוס גרגירי חומוס אני שם שליש כוס טחינה גולמית ולימון קטן או בינוני אחד. אני טוחן בפוד פרוססור או בלנדר רגיל או בלנדר מוט, זה לא משנה. עשיתי גם חומוס בשטח עם מועך של פירה. בהתחלה אני מוסיף כפית מלח שטוחה על כל כוס גרגירים. מים ומלח מוסיפים קצת כל פעם ועוצרים לטעום. זה הסוד הגדול, כי בשניהם אם מוסיפים יותר מדי, אי אפשר לחזור אחורה. כשהחומוס הגיע לשיא הרכות שלו ולמרקם הנכון, מגישים. ואל תשכחו לשתף את כל החברים כדי שיכינו ויזמינו אתכם לניגוב. שיהיה בתיאבון.